נזכר את הגל, תשקו. תגל, שק. המסלול ממריאים כעת, ההרווארד והסטירמן. רב סרן במילואים גולן, אשר משרת בשירות מילואים פעיל וכן נמנה עם צוות הטייסים של מטוסי המוזיאון. איתו פתח אחורי סגן אלוף במילואים גיל פוגל. גיל, בוגר קורס טייס מספר 83, החל את דרכו כטייס קרב. במלחמת לבנון הראשונה לחם בטייסת 119, טייסת האטלף, השתתף במבצע ארצב 19 והשמיד סוללת SA-6 סורית. כחודש לאחר מכן נפל גיל בשבי הסורי לאחר שמטוסו נפגע מאש האויב. הנווט שהיה עמו, רב סרן אהרון הרה לקץ, נהרג. גיל שב מן השבי לאחר כשנתיים והמשיך בשירות בחיל כלוחם צוות אוויר וכמפחד. ואיתו מטוס הסטירמן, שאותו מטיס מעטה אחורי סגן אלוף המילואים שלומי, טייס המוזיאון הראשי, טייס ניסוי במרכז ניסויי הטיסה של חיל האוויר וטייס בטייסת מיון בבית הספר. איתו בתא הקדמי, סרן נמרוד, מדריך טיסה בטייסת הנמר המעופף וטייס מבצעי פעיל. הנכבד, ההרווארד והסטירמן. את שירותו הארוך החל ההרווארד כמפציץ תקיפה במלחמת העצמאות, כאשר השתתף במשימות הפצצה בחזית המטרית. הוא שימש כמפציץ צלילה ברצועת עזה, פלוג'ה ובצפון הנגב. המטוסים לא היו מאובזרים בכוונות תקיפה, ולכן הפגיעות לא היו מדויקות, אבל הפצצות צוידו במשרוקיות מיוחדות שהשמיעו רעש אימים בזמן נפילתם, דבר שהביא לפגיעה פסיכולוגית בקרב חיילי האויב. שנותיו בשירות חיל האוויר שימש ההרווארד כמטוס הדרכה ואימון בשלב המתקדם. לאחר כ-20 שנות שירות, כאשר לא נותרו יותר מטוסי קרב מוכנתיים בחיל האוויר, נאלץ ההרווארד לפנות את מקומו בטייסת ההדרכה. הוא שימש להובלה קלה מן הבסיסים ובשנת 1963 יצא משירות. כאן נכבד, לשמור על מטוס ותיק כזה במצב טיסה זו אינה משימה פשוטה כלל ועיקר. משימה מסובכת ומורכבת, חלקי חילוף, ביקורות והחזקה שוטפת על כל אלה המונים אנשי אגף הטכני של מוזיאון חיל האוויר, מגיעות להם מחיאות כפיים. כאמור, את המטוס מטיס רב סרן גולן ואיתו בתא אחורי, סגן אלוף במילואים גיל פוגל. גבירותיי ורבותיי, לפניכם מטוס ההרווארד. אחרי הסנוניות מגיעים המסוקים, מסוק הינשוף, המוביל שני מסוקי סייפן. בשלבים הראשונים העבירו טייסי המסוקים שעות ארוכות עם מסוק הסייפן, ועליו ביצעו את הסולו הראשון.
מסוק הינשוף הוא המסוק שעליו מוכשרים טייסי המסוקים בשלב האחרון שאותו סיימו כעת. מסוק הינשוף הוא מסוק מבצעי בחיל האוויר, הוא משתתף בחלק נרחב במשימות מבצעיות וחילוצים שגרתיים, הוא פועל בשיתוף פעולה עם הכוחות הקרקעיים ומהווה נדבך משמעותי ברב זרועיות של צבא ההגנה לישראל. המסוקים מגיע מטוס הצופית, המוביל את מטוסי הלוי והעפרוני. לנווטי וטייסי קורס 184 התחילו את הכשרתם במטוס העפרוני וביצעו עליו את הסולו הראשון שלהם לפני כשנה וחצי. טייסי ונווטי הקרב המשיכו את הכשרתם במטוס הלוי, אשר ילווה אותם גם בששת החודשים הקרובים. טייסי התובלה ביצעו את הכשרתם על מטוס הצופית ועל שני המנועים שמשמש גם הוא כפלטפורמה מבצעית לשינוע ולאיסוף מודיעין. תודה למדריכי בית הספר לטיסה. אלו ימינה הם פתחו מנועים, הפעילו את מערכת העשן המיוחדת עם טוסי הצוות, החלו בריצת המראה ואוספים מהירות והתנתקו ממש כאן לפני הבמות. כאן נכבד, זו תמונה מדהימה מצליחה לרגש ולהריב כל פעם מחדש. איציק, איתי, איתמר, נועם ומתן, הצוות האווירובטי של בית הספר לטיסה. המסדר ינוע בשדרת מסע מימין. מחלקת הדגלים מובילה. הבוגרים במרכז הרחבה מוכנים להניף את הכובעים אל על. טייסי הצוות האווירובטי מגיעים מדרום ישר לפניכם, ויחדיו הם יבצעו את תרגיל שושנת הכובעים. טייסי הצוות מצדיעים לחניכי קורס 184. ממריאים כעת מטוסי הרב. של קרב אוויר. קרב אוויר כמו זה שתראו עוד שניות ספורות הינו קרב בו המטוס הקדמי מנסה לחמוק מהמטוס האחורי, בעוד שהמטוס האחורי מנסה להפילו. קרב האוויר ידגימו בפניכם מטוסי הבאז מטייסת חוד החנית. גבירותיי ורבותיי, נכנסים עכשיו לקרב אוויר משמאל ומימין מטוסי הבאז. מנסה להסיר את האיום האחורי מזנבו, נראה שהם מתמרנים בכל כוחם. המטוס הקדמי מנסה לעשות תרגיל עתיר פוטנציאל, אך המטוס האחורי לא מוותר, הוא מצליח להמשיך ולאיים על הקדמי בכל הכוח.
תמרון. נכבד, מטוסי יבס. תודה לבזים, מתעסת חוד החנית. משימת הצלחת הציוד נקראת אפסניה. כדי לבצע משימה זו על המטוס לטוס בנתונים מדויקים ביציבות מקסימלית ולפתוח את כבש המטוס ולהצניח את חבילות הציוד. על משימת ההצנחה בקרבו הקורי של המטוס אמון פקח העמסה, איש הצוות, המטוס האחראי על כל הנעשה בתא המטען. הסתכלו שמאלה, כבש המטוס כבר פתוח ומיד בדיוק מולנו הם יבצעו את משימת הצנחת הציוד. חבילות צונחות ומגיעות בצורה מדויקת ליעדן. חברים, השלשון מטייסת הפילים. בכדי שהשטח יהיה נקי לביצוע משימת החילוץ, נדרש סיוע אווירי ואש. את הסיוע הקרוב והאינטנסיבי לכוחות הקרקע מבצעים מסוקי הקרב. לצורך כך התכנסו מיד לזירה מסוקי הפטל, מסוקי משימה חשובה של ניקוי השטח והפיכתו בטוח לפעולת כוח החילוץ. רבותיי ורבותיי, אתם כבר שומעים. מימין ומשמאל, מסוקי הפטל. בעמדות מיד הם ינהלו את התותח על המטרה ויבצעו ירי, הסתכלו אל מגדלי חביות שמשמאל. מפסקי אחים משמורמים ומיד הם ילחצו על ההדק. שטח נקי וזה הזמן של מסוק הבלקוק, היד שוף מתייסת ציפורי המדבר להיכנס ולחלץ את הפצועים. על המסוק נכון בדיוק בנקודת במקטין הפצוע ולהמסור על המסוק ולצאת לעבר בית החולים. רבותיי ורבותיי, מתייסת ציפורי המדבר, מסוק היד שוף. היד שוף הנושא בביתנו הלוחמים מיחידת 669 נכנס לביצוע משימת החילוץ. בשגרה משתתפים לוחמי יחידת 669 ככוח אורגני במסוקי השר, יום יום, שעה שעה, נכונים להוציא ולחלץ לוחמים ופצועים כמו גם אזרחים ונפגעי תאונות דרכים. מסוק על הקרקע, דלת המסוק נפתחת וכוח החילוץ יוצא בכדי להביא את הפצוע לבטן המסוק. אך מרחוק נפתחת בשנית אש אויב על כוחותינו ועל מסוקי בטן את הפצוע. אלו פגיעות בינתיים הלוחמים והפצוע בבטן המסוק, איזה ביצוע! מסוק הינשוף סיים את משימתו והוא מפנה את השטח במהירות בדרכו לבית החולים ומיד אחריו יעזבו את השטח מסוקי הפקר. מאותיי ורבותיי, מתעסת ציפורי המדבר, מסוק הינשוף.
גבירותיי ורבותיי, משמאל בגובה נמוך, חדי העין יכולים לראות, נכנסים כעת לתקיפה, מטוסי ה-F-15I, הלאה. פונים, מזהים את המטרה, מטרות השלדה הלבנות שלפניכם, והם נכנסים לתקיפה. יש קולות של פצצות אימונים, פצצות מלאות במים, יוטלו על המטרות ויסמנו את מקום הפגיעה. במטרה, אני חושב שמגיעות להם הרבה מחיאות כפיים. מוזיקה או תמונה מרהיבה של שקיעה מדברית מחריפים את המילים היפות ביותר. הרגעים הבאים יהיו כאלה. גבירותיי ורבותיי, לצוות האוויר הבא. שבאים, תוכחה ואיר בעיניים.
נעביר כאן לפנינו פתיחה של דלתות החימוש שלו. Deal.